שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על נושא שנקרא ביטוח רגשי. מה זה ביטוח רגשי? ביטוח רגשי זה אחד מהאתגרים הכי גדולים בעולם, שלאף אחד בעולם אין פתרון לאתגר הזה, ואני אסביר את האתגר. ביטוח רגשי פירושו שהאדם מבטח את הרגשות שלו לעתיד. מה זאת אומרת האדם מבטח את הרגשות שלו לעתיד? מה זה בעצם ביטוח? ביטוח פירושו משהו שמגן עליך כדי שלא יקרה לך דבר רע. זה נקרא ביטוח. וביטוח רגשי פירושו דבר שמבטח אותך מכך שלעולם לא תרגיש רע. ואני אסביר. יש בעולם שלנו המון שיטות רוחניות. שיטה רוחנית של כזו ושיטה רוחנית אחרת. וכל אחד ואחד מהשיטה הרוחנית והדמיון שלו לגבי איך הוא יכול לחיות יותר טוב. אבל יש בכל השיטות הרוחניות בעולם יש הרבה חסרונות. וכשאני אומר בכל הכוונה בכל, ואחד מהחסרונות של כל השיטות הרוחניות בעולם, זה העניין של הביטוח הרגשי. הביטוח הרגשי פירושו שהאדם אין לו שום דרך בעולם, אין לו דרך בעולם, להיות בטוח שגם מחר יהיה לו טוב באותה מידה כפי שטוב לו היום. מה זאת אומרת? יש הרבה אנשים בחיים שהם חושבים שהם מודעים לעצמם, והם עושים עבודה פנימית וכו' וכו', ומתאמצים ומתאמצים ומתאמצים, ואז הם מגיעים לאיזה סוג של הערה שהם מרגישים טוב, וטוב להם וטוב להם וטוב להם, ואז הם אומרים הלוואי שהטוב הזה יימשך לנצח. בן אדם אומר, אני מוכן עם הטוב הזה לחיות לנצח עד שאני ימות. שיש בזה כמובן הרבה מאוד שקרים, אבל אחד מהשקרים הוא, זאת אומרת, ההוכחה שהאדם לא מרגיש מספיק טוב, היא בכך שהוא אומר הלוואי שהמצב הזה יימשך לנצח. זאת אומרת, כאשר האדם מרגיש טוב ואומר אני הלוואי שהמצב הזה יימשך לנצח, הוא צריך לדעת שהמצב הזה לא מספיק טוב, כי מצב טוב אמיתי זה דבר שאתה גם לא מפחד לאבד אותו. כי אם אתה מפחד לאבד אותו, הוא עדיין לא טוב אמיתי. טוב אמיתי זה מצב שבו אדם חווה כל כך טוב את המציאות שהוא גם לא מפחד לאבד את הטוב הזה. אין לו אחיזה בטוב. כי אם אתה טוב לך, אבל אתה מאוד רוצה את הטוב הזה, ואתה אומר, הלוואי שהטוב הזה יימשך, מה אני יכול לעשות כדי שהטוב הזה יימשך? זה אומר שלא מספיק טוב לך. כי בתוכך אתה חווה פחד, הלוואי שהטוב הזה יימשך, אני לא רוצה לאבד את הטוב הזה. ובכל השיטות הרוחניות בעולם, אף אחת שום שיטה בעולם לא יכולה לתת לך תעודת ביטוח לכך שגם אחר אתה תרגיש טוב. כי נגיד שבן אדם נגיד חושב חיובי, או מסתכל על חצי הכוס המלאה, או לדוגמה חושב שהכל לטובה, או כל שטות אחרת, אף אחד לא יכול להתחייב שגם מחר הוא יחשוב באותו צורה. זאת אומרת, האדם רוצה להרגיש טוב. מה מעניין את הבן אדם? להרגיש טוב. עכשיו, בן אדם רוצה להרגיש כמה שיותר טוב. כל אחד עושה כל הזמן דברים כדי להרגיש כמה שיותר טוב. חלק מהעניין של להרגיש יותר טוב פירושו להביא את עצמך למצב שבו גם בעתיד תרגיש טוב. למה בן אדם חוסך לפנסיה? כי הוא רוצה גם בעתיד להרגיש טוב. למה בן אדם לפני מלחמה צובר אוכל? כי הוא רוצה גם בעתיד להרגיש טוב. למה בן אדם עושה דברים שישמרו לו על הבריאות? כי הוא רוצה גם בעתיד להרגיש טוב. זאת אומרת, חלק מהרצון הפנימי של האדם זה שגם בעתיד יהיה לו טוב. עכשיו, כאשר האדם, לדוגמה, קורא לו החיים שלו לא כל כך טובים, והוא הולך ועושה איזה סדנה, איזה משהו, ולומד, מתבונן, ומגיע למצב שבו טוב לו, מה הוא מחפש? שגם בעתיד יהיה לו טוב. אבל מי יכול להתחייב לעצמו שגם בעתיד הוא ימשיך לחשוב חיובי, שגם בעתיד הוא ימשיך להאמין שהכל לטובה, או כל מיני טריקים כאלה ואחרים? מי יכול להתחייב לכזה דבר? ובעצם זה אומר שאף אחד לא יכול לעשות ביטוח רגשי, אף אחד לא יכול לבטח את האדם ולהביא אותו למצב שגם בעתיד יהיה לו טוב בלי שום אפשרות להרגיש רע. והדבר הזה, זה בעצם הסיבה שבגללה כולם תמיד מחפשים להרגיש יותר טוב. כי כל זמן שיש לאדם פחד שמחר הוא ירגיש פחות טוב, כל זמן, אני אגיד את זה בצורה הפוכה, כל זמן שהאדם רוצה שהטוב שיש לו כרגע יימשך, זה בעצם אומר שהוא מפחד להרגיש פחות טוב, או שהוא לא רוצה להרגיש פחות טוב, או שהוא רוצה שרק הטוב הזה יימשך, וזה אומר שאדם עדיין לא מרגיש טוב בשלמות, והוא תמיד המשיך לרצות להרגיש יותר טוב, והרצון להרגיש יותר טוב הוא ביטוי לכך שהאדם לא מספיק מרוצה מהטוב שיש לו כרגע. ולמה האדם לא מרוצה מהטוב שיש לו כרגע? כי הוא לא בטוח שהטוב הזה יימשך גם בעתיד. ועכשיו השאלה נשאלת היא בעצם, איך רוכשים סוג של ביטוח רגשי? והתשובה היא שהדרך היחידה בעולם לרכוש ביטוח רגשי
זאת אומרת שאדם מגיע למצב שבו הוא לא יפחד להרגיש רע באופן מוחלט, שהוא יהיה בטוח שהטוב שיש לו כרגע יהיה גם מחר, זה אך ורק על ידי שאדם מגיע להשתוות. השתוות פירושו שהאדם מבין מהו הטוב המוחלט שיש בדבר הרע ביותר בעולם. זאת אומרת שאדם מגיע למצב שבו הוא מבין מה טוב ברע בפני עצמו. כשאני אומר מה טוב ברע בפני עצמו, אני מתכוון לומר, יש הרבה אנשים שאומרים מה טוב בדבר רע? שהוא לטובה, שהוא עושה דבר טוב. וזה אומר שהרע לא מספיק טוב, הוא רק עושה לך דבר טוב, אבל הוא לא מספיק טוב. אבל בהשתוות המוחלטת האדם מגיע לנקודה שמבחינתו הדבר הרע ביותר בעולם והדבר הטוב ביותר בעולם הם זהים בדיוק באותו מידה. ואיך האדם מגיע לזה? על ידי שיש לו השתוות הרצון. ברגע שאין לאדם רצון עצמי, ברגע שמבחינתו כל המציאות טובה באותו מידה, באותו רגע הדבר הרע ביותר והטוב ביותר טובים באותו מידה. וכאשר האדם מגיע לנקודה שבה הדבר הרע ביותר והדבר הטוב ביותר טובים באותו מידה, אז ורק אז האדם מפסיק לפחד מה יהיה לו מחר. למה? כי גם אם מחר יהיה לו רע, גם זה טוב. זאת אומרת, האדם מגיע לחוויה שבה הוא מבין וחווה שהדבר הרע ביותר זה הטוב ביותר. וכאשר אתה חווה שהדבר הרע ביותר הוא שווה ערך לדבר הטוב ביותר, מה שייך שתפחד שמחר יהיה לך רע? כי גם הרע ביותר הוא טוב ביותר. עכשיו יגיד הבן אדם, רגע, אבל מה קורה אם האדם יאבד את ההבנה שהטוב והרע הם טובים באותו מידה? מה יקרה אז? העניין הוא שאין פה שום שאלה. כי אם אתה מתאמץ להגיד שהטוב ביותר והרע ביותר שווים, אתה יכול לאבד את זה מחר. וזה לא אמיתי, זה לא מתוכך. אבל אם הגעת להבנה אמיתית, מתוכך, שבאמת הרע ביותר והטוב ביותר טובים באותו מידה, זה אומר, בכלל זה נכלל, שגם אם תשכח שהרע ביותר והטוב ביותר טובים באותו מידה, גם זה טוב. זאת אומרת, כי הרע ביותר הוא כאשר אתה לא מבין שהטוב והרע הם אחד. והאדם מגיע לנקודה כל כך פנימית שהוא מבין את המציאות בצורה כזאת, שגם הרע ביותר, שבו אתה לא יודע שהרע והטוב טובים באותו מידה, שזה הרי מהותו של הרע, כי אם אתה יודע זה כבר לא רע, גם זה הופך אצל האדם לטובה. ונסכם, הביטוח הרגשי הוא כאשר האדם מגיע להשתוות מוחלטת, שמבחינתו של האדם אין לו שום רצון עצמי כלל. כל מה שקורה טוב באותו מידה, וכאשר כל מה שקורה טוב באותו מידה ואתה חווה את זה, אז ורק אז אתה מקבל פטור מהפחד שלך שמחר אולי יהיה פחות טוב. ושיהיה לכולם המשך יום של ביטוח רגשי.